אני רוצה להתחיל בהיכל הנצח, שזה הדבר האחרון שאני עובד עליו. המחברת הזאתי, זה העט שהשתמשתי בו כדי לצייר את הספר. כמובן שהיא נשברה מאז, אבל שמרתי אותה בכל זאת. זה עט טכני של פאבר קסטל 0.1. יש כאן את כל הרישומים המקוריים מהסדרה הזאת שלקח לי 2 לצייר. זהו, כל הדברים האלה עברו סריקה גבוהה לקראת הספר, היכל הנצח. אז חשבתי להתחיל בזה בגלל שאני מרגיש שכאן הגעתי לשפה חדשה שהיא תוצאה של כל מה שקדם לה ומדברת על מה שיבוא בעתיד. בשביל לעבוד על הספר הזה עברתי 2 לחוץ לארץ, ובעצם חזרתי לארץ כדי להוציא אותו לאור, וזה השלב שאני נמצא בו כרגע. אני אנסה להראות לכם פה עוד משהו קטן. אני רוצה להראות לכם את מה שאני קורא לו האוצר הגדול שלי, שזה אוסף של בערך 70 מחברות רישומים שהתחלתי, אפשר להגיד, בגיל 14 או אפילו בגיל 6 אולי. ואתם יכולים לראות שגם מאחורה יש בערך את 40 מחברות הראשונות ומקדימה יש את ההמשך. אני לא אוהב איך שזה מסודר, ואולי יום אחד אני אצליח לסדר את זה יותר טוב. אני רוצה להראות לכם את מחברת מספר 1. זה מחברת שציירתי כשהייתי בן 14, ויש פה גם הקדשה של אבא שלי. וגם נתתי לה הסברים בסוף החוברת אחר כך לכל רישום. ואני חושב שלמרות שאלה דברים של ילד קטן בבית ספר, כן יש איזה קשר או איזו התחלה של סגנון שליווה אותי אחר כך. אמנם מה שבעיקר השתנה זה שהתחלתי לצייר בעט דקה ולא בעיפרון. הייתה לי אובססיה לאצבעות. והייתי מדגמן את האצבעות שלי בכל מיני זוויות ומצייר אותם. בעצם הרבה מהדברים פה, למרות שהם נראים סוריאליסטיים, זה מורים בבית ספר. למרות שהם נראים סוריאליסטיים, הם נובעים מהתבוננות מסוימת. עם ההתקדמות של המחברת אפשר לראות שהטכניקה טיפה משתפרת, שנת 97, והסגנון נהיה קצת יותר מוקפד ומדויק, לעומת השלבים הראשונים יותר. בואו נראה אם אני אצליח למצוא מה שאני רוצה להראות לכם. כן, זה תיקיית התחריטים שלי. לצערי הרב אין יותר מדי,
מתישהו העבודה שלי על הטכניקה הזאת נפסקה. אבל הנה, רציתי להראות לכם את התחריט הראשון שלי, שזה סבא שלי האהוב, שציירתי אותו זמן לא רב לפני שהוא הלך לעולמו, ואני מאוד אוהב את העבודה הזאת. אתם יכולים לראות את הסגנון שהיה לי לפני כן, לעומת מה שנתפתח לאחר מכן. אני רוצה להראות לכם את סדרת החיים קשים מנשוא. אני מקווה שאני אצליח לשמר את זה יום אחד בצורה טובה יותר. כרגע זה שמור ככה. אתם יכולים לראות שפה שמורים כל מיני רישומים מתוך הספר. לצערי הרב לא בצורה הכי טובה מבחינת שימור, אבל זה המצב כרגע. בעצם הספר הזה זה מה שהוציא אותי לדרך חדשה. לפני כן הייתי מצייר יותר מהתבוננות באוטובוסים, אולי אני אראה לכם את זה. וכאן התחיל משהו אחר לצאת החוצה. נראה אם יש כאן עוד משהו. כן, אתם יכולים לראות שיש פה גם רישומים שלא לגמרי הצלחתי למצוא את כל החלקים שלהם. אני לא רוצה גם להתעסק עם זה יותר מדי, אבל כן היה חשוב לי להראות לכם טיפה. זהו. ב-2010 השתתפתי בתערוכה וקיבלתי תקציב לתערוכה, והשתמשתי בתקציב הזה כדי לשמר בצורה מוזיאלית את הרישומים הנבחרים. זה כמה רישומים שבכל זאת שימרתי, הם היו בלא מעט תערוכות, ואני מקווה בעתיד לשמר ולמסגר עוד. למעשה, בעקבות גסיסתו ומותו של סבא שלי ממחלת הסרטן, כל הסגנון הזה התפרץ ממני, ומאז התפתחה שפה חדשה. זאת חבילה שהכנתי ב-2015 ליריד הספרים בברלין, והיא מבוססת על הסדרה החיים קשים מנשוא, שזה מה שהראיתי לכם מקודם עם הרישומים השרופים. מכיוון שהרישומים נשרפו וכבר הספר לא היה ספר, אז הצגתי את הדברים בצורה הכי אותנטית שיכולה להיות. אפשר לראות שיש כאן פיסת שיער שלי, אבן טובה, ואז מתחיל הדבר עצמו. זה מהדורה של 6 עותקים שהכנתי, יש כאן איזושהי מדבקה שעוטפת את זה. למעשה החוברת הזאת היא מייצגת את הרישומים שכן הצלחתי לסרוק ולצלם לפני שהספר נשרף. אז אם היה לי את כל הרישומים, יכול להיות שבסוף הספר כולו היה נראה ככה. יש פה גם סדרת מדבקות שמקבלים במתנה. אפשר לראות שאני מציג את הרישומים בגודל קטן יותר מהגודל המקורי, כי זו בכל זאת סוג של פיסת ארכיון. זה לגבי החוברת הזאתי. וכאן יש לנו את הלב של הדבר, שזה בעצם
כל הרישומים באיכות טובה לאחר שהם נשרפו. סרקתי אותם, ויש את הפרטים שלהם, ואם יש רישומים שהופיעו בצבע, שיש בהם צבע כלשהו, אז אפשר לראות שגם שכפלתי אותם בצבע. בנוסף, אנחנו יכולים למצוא פה בסוף כמה דברים. אפשר למצוא כאן תיאור בעברית ובאנגלית של הטקסט שכתבתי על כל מה שקרה. יש פה את מודעת הלך לאיבוד שפרסמתי, וככה בעצם הצלחתי שמישהו ימצא את הספר. ואותו תחריט של סבא שלי האהוב חתום. טוב, זה ככה יצירת פירמידות הפוכות המקורית שיצרתי במשך כמעט חצי שנה ברחוב בכל מיני מעלי מחאה. ואני רוצה להראות לכם בצורה יותר טובה הדפס איכותי שעשיתי, ואז נוכל לדבר על היצירה הזאת. נראה איך אני אוכל להראות לכם את זה בצורה הכי טובה. את ההדפס הזה עשיתי לכבוד תערוכה בגרמניה, מכיוון שלא יכולתי לקחת את היצירה המקורית ממוסגרת, כי היא כבדה, אז פשוט הדפסנו את זה שם. ואפשר אולי לדבר קצת על היצירה הזאת. אז בעצם במרכז היצירה יש לנו את מעמד הביניים שבעצם מת. הוא מיוצג על ידי סוג של פקיד הייטקיסט, ואפשר לראות שהוא בעצם נמצא על גבי ראש שעבר כריתת עונה של סוג של טייקון מפלצתי, שזה בעצם מייצג את המעמד הגבוה שבדרך כלל נמצא בראש הפירמידה ובראש היצירה, ואצלי הכל הפוך, בגלל זה זה נקרא פירמידות הפוכות. אפשר גם לראות שיש לנו כאן את 3 הפירמידות של מצרים וגם את הספינקס. יש לנו כאן את פירמידת הפחד בצד שמאל, אפשר לראות פה גם ייצוג קטן של היטלר, ואת פירמידת האהבה בצד ימין, שנראה שהיא בוקעת מתוך ראש של עגל הזהב או משהו כזה. אפשר לראות שבצל של הפירמידה הזאת כתוב הפתגם ואהבת לרעך כמוך. ובמרכז יש לנו את הפירמידה של המהפכה התודעתית. בלב הפירמידה הזאת, אם אני אהפוך את זה טיפה, אפשר לראות כאן ייצוג מופשט של משה מקבל את 10 הדיברות או את התורה הקדושה, שהיא בעצם האלף בית של השפה העברית. יש כאן עוד כל מיני אלמנטים. ומתוך הפירמידה הזאת בעצם נמצא בוקע, זה האזור היחידי שצבוע בצבע, המעמד הנמוך שבדרך כלל נמצא בתחתית הפירמידה או בתחתית היצירה, ופה הוא נמצא ממש למעלה, וכל מיני ייצוגים של אחרית הימים שבעצם המעמד הנמוך מחליט למרוד ולהשתחרר מהכבלים שלו. אז יש לנו כאן קצת כמו החירות מובילה את העם של דלקרואה, רק שכאן זה מעין עבד שמשתחרר מהכבלים שלו. יש לנו את קריין החדשות שמשדר את מהדורת החדשות האחרונה. יש לנו את הקופאית שזועקת אני מתפטרת. שומר החניון שיושב ונותן לכולם לעבור בחינם, וכתוב כאן אין בידוק. הטייקון שבוחר להתאבד ממגדל רב הקומות שלו יחד עם הלימוזינה. כל מיני דברים כאלה. כאן יש לנו הוצאה להורג שכל העובדים יוצאים מהמפעל אחרי העבודה לצפות בה, וכמו בשיר של בוב דילן, הפנים של המוציא להורג תמיד מכוסות היטב.
יש לנו כאן את החקלאי שמשחרר את הפרות מהרפת, והשוטר שהוא בעצם רובוט שהתוכנה שלו התקלקלה והוא זועק הדוח מבוטל. מצאתי פה במקרה את היצירה שנקראת Out of this world, או היפלאות, מתוך הסדרה עולם התופעות. זה בעצם דוגמה להדבקים דיגיטליים שאני עושה, שאני בעצם לוקח את כל הרישומים, מבודד מהם פרטים מסוימים ויוצר מהם קומפוזיציה אחת מכל הסדרה, שהיא סוג של יצירת על של כל הדבר כולו. אז במקרה הזה אפשר לראות שהמרחב מיוצג על ידי כל הדמויות והמיקום שלהם על הדף. מעבר לזה אין לנו כאן שום ייצוג של פרספקטיבה או דברים כאלה, אבל בכל זאת יש כאן איזושהי תחושה של מרחב. והמרחב הזה מקבל משמעות נוספת על ידי הבחור הזה שעושה מדיטציה, ופתאום אנחנו רואים שאנחנו בעצם מסתכלים עליו מלמעלה, ואולי כל הדבר הזה זה רק ציור שפרוס מולו. טוב, אני רוצה להראות לכם דברים שקרו לפני שהתחיל כל הסגנון הזה שרוב האנשים מכירים. בעצם הייתי עובד כמעצב גרפי באיזשהו סטודיו בתל אביב, ובדרך לעבודה הייתי פשוט מצייר שעה נסיעה מראשון לתל אביב וחזור. אפשר לראות שהסגנון הוא שונה לגמרי. זה מה שקראתי רישום אוטובוס, ובעצם זה היה מאופיין בסוג של מינימליזם, משהו שהיה קרוב יותר לזן יפני, והייתי מצייר עד שהאנשים קמו, ואז הייתי מפסיק. זה רישום שאני מאוד אוהב, מתקופה של האוטובוס. אפשר לראות פה בקצה את המחברת, את הקצה של המחברת שאני מצייר, ובתוכה גם החתימה. אני מרגיש שבעצם האומנות היא סוג של חיבור לילדות, ובמובן הזה של ליהנות מלצייר כמו שהיינו נהנים כשהיינו קטנים. ולפעמים גם אומנים גדולים שנראים רציניים, אני מרגיש שיש להם איזשהו חיבור לילדות. ואצלי אני חושב שהצעצועים זה חלק מהחיבור הזה. בעיקר אני אוהב את כל אוסף כוח המחץ וכל מיני בובות שאני עושה. אז יש לי עוד הרבה צעצועים, אבל אלה הדברים האהובים עליי. וזה גם, אני חושב, משהו שנותן לי הרבה השראה, ולפעמים אני גם משלב את הדברים האלה בתערוכות. כמובן שזה מקבל משמעויות אחרות קצת.
ו... כן, חיים יפים עם צעצועים.